נעים להכיר, זאב קספין, תושב קריית אונו וצייר. הסגנון שאני אוהב ואני מנסה להתמחות בו זה סגנון נטורליסטי. זה נותן לי הרגשה של שייכות, התחברות עם הטבע, בעיקר עם הטבע. למרות שהטבע הוא חומרי, שהוא מבטא מציאות של עצים ומים וחיות, אפשר באמצעות הציור שאני מביא להוציא ממנו אווירה, להוציא ממנו הרגשה של רוגע, הרגשה של טוב לי עם זה, שנעים לי עם זה. זאב במקצועו הוא סיטונאי מזון בעל עסק עצמאי. השילוב בין האומנות למציאות הוא מורכב. המעבר של חיי היום יום לחיי הציור הוא לא מעבר פשוט. אני בגלל זה לוקח לעצמי איזשהו מעבר. למשל, אני הולך לים, אני מטייל בים, אני סופג את האווירה של הים, מאוד נעים. אני נוהג לטייל בשוק הכרמל, לספוג מהאווירה, לראות את הצבעוניות, לראות את הסוחרים, ומכין אותי למלאכת הציור. זאב עובד בסטודיו של מוטי גולן, צייר ואומן בעל שם. לשם הוא מביא איתו את הרעיונות ומקורות ההשראה לציוריו. הרבה פעמים אני מצייר דברים שעולים לי בדמיון, או שראיתי משהו שמאוד מצא חן בעיניי ואני מנסה להביא אותו על הבד. הרבה פעמים אני מצלם מקומות שעשו לי משהו. כמובן שהציור שלי זה לא העתק מדויק של מה שמצולם, אלא אני מביא לתוך הציור את מה שאני חושב שצריך להוציא מהצילום ולהביא אותו למשהו בפסים אישיים יותר. כשמדברים עם זאב על משפחתו, עיניו נדלקות. אהבתו לציור גדולה כמעט כמו אהבתו למשפחה. מלאכת הציור עצמה היא כרוכה בגישה ארוכה מאוד של כמה שעות מחוץ לבית. המשפחה מקבלת את הנושא הזה מאוד בהבנה, במיוחד שהם יודעים למה ומה התוצאות. כמובן כשמדברים או מספרים סיפור אז זה נשכח, בציור זה נשאר. ואני רואה לפעמים את הציורים, המשפחה רואה, ילדים, נהנים מהם, ואוהב שיש לי את הציורים האלה. בגלל זה אני גם לא עוסק במסחר של ציורים, אני סובל מעודף ציורים, יש לי בוידה מלא ציורים, אבל אני נהנה מזה שאני מבצע את הציורים.